לכולם ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אני לרנה, מי שפה במקרה בפעם הראשונה, ברוכים הבאים. זה הערוץ יוטיוב שלי שעוסק בעיקר באופנה, לייפסטייל, קצת טיולים. היום אני הולכת לבדוק לכם את הסיילים בחנויות, בעצם ממשיכה לבדוק לכם את הסיילים בחנויות, כי כבר הייתי בכמה חנויות, הראיתי לכם את המציאות, כמובן מדדתי על הגוף, אמרתי לכם מחירים, והיום אנחנו ממשיכות לחנויות הבאות ברשימה. שאלתי באינסטגרם איזה חנויות הייתן רוצות לראות, וחד משמעית סטרדיווריוס היה בטופ 3, מנגו, את שניהם זרה, אבל כבר היה גם סטוריז של המדידות. למי שככה לא מעודכנת, אז באינסטגרם יש לי הילייט של המלצות בגדים, ושם אפשר לראות את כל ההמלצות מהפעמים הקודמות. אני מצלמת את זה גם ליוטיוב, פה לערוץ, למי שככה יותר אוהבת לראות את זה פה, וגם לסטורי באינסטגרם. אז מי שככה פספסה יכולה להיכנס ולראות, יש שם דברים ממש ממש שווים. זהו, אז אני עכשיו אלך כנראה לסטרדיווריוס ואולי גם למנגו, נראה. גם 24/7 היה ככה בקשות, אבל אני פחות אוהבת 24/7, אז זה יהיה מאתגר, אני אנסה למצוא. זהו, ובהמשך גם יהיה בחנויות שהם מחירים יותר נגישים, כמו תמנון, קסטרו, דברים כאלה, או בכללי אני אעשה כזה פריטים מתחת ל-99 שקלים, ואז יהיה כזה מכל החנויות. זהו, אז אני אלך ואנחנו ניפגש עוד מעט בחנות הראשונה. אז אני מתחילה ממנגו עם הסמלה המאממת הזו שעולה עכשיו 119 במקום 219. היא כלילה והיא לא מתאמצת מדי, אבל עדיין מאוד מאוד חגיגית. אני גם מאוד אוהבת את הקטע הזה של כתפייה אחת, ואפשר לראות את זה גם פה, שזה עם שרוול אחד, הוא קצת יותר מנופח, וזה ממש מגניב בעיניי. שער הסמלה די פשוט, האמת אני חושבת שהייתי צריכה מידה אחת פחות, כדי שהסמלה תהיה ממש צמודה, אבל הבנתן את הרעיון, הוא מהמם, ובהחלט הייתי שמה אותו לאירוע, או לאיזשהו ככה מקום שאני רוצה להשקיע. טוב, המכנס אלגנט הזה, זה באמת אחד מהדברים הכי יפים שראיתי שם. הוא 7/8, הוא עולה 129 במקום 269. השריג הזה גם כן מהמם, הוא עולה 149 במקום 199. אני אישית עפה על השילוב הזה גם ביחד. תראו איזה שיקי ולא מתאמץ זה באמת, כאילו השריג והמכנס זה פשוט מהמם ביחד. יש לנו פה גם את המכנס אלגנט בצבע לבן, הוא עולה 99 במקום 249. באמת יש המון המון מכנסי אלגנט יפים במנגו, אז אני ממליצה לקפוץ. ואני עוברת לסטרדיווריוס עם הסוואטשר המהמם הזה, אבל עם קאץ' קצת יותר מעניין בשרוולים שהם טיפה נפוחים, הוא עולה 75 במקום 99. הג'קט זם שבצבע ורוד עתיק, הוא עולה 159 במקום 179, לדעתי אפשר לחכות עוד טיפה שזה ירד, אבל הוא יושב ממש ממש יפה. טוב, קודם כל החצאית מושלמת, יש אותה גם בצבע שחור והיא ממש מגניבה בעיניי, היא עולה 99 במקום 119. כמובן הבייסיק שאפשר להשיג בכל מקום, היא עולה 59 וזה שילוב ממש יפה. זה לאמיצות שבינינו, חליפה אדומה, האמת שבעיניי זה נראה מגניב ויש עוד צבעים. הג'קט עולה 119, המכנסיים 100, שזה מחיר ממש סביר לחליפה. יש בצבע סגול, בכחול, אז ככה אם אתם מהמתפרעות, עופו על זה, זה ממש ממש יפה. ואני עוברת לרנואר, השריג הזה ממש מושלם, הוא בצבע בז'י עם השרוולים הטיפה נפוחים, הוא עולה 129 במקום 149, והחצאית עולה
69 שקלים בלבד. אני אישית הייתי שמה חגורה חלקה, אבל היא ממש מקסימה. נעבור לאוברול בצבע ירוק זית, הוא ממש ממש מגניב, יש לו קטע, אפשר לשחק עם הריצ'רץ מבחינת מחשוף. אני אישית קצת גבוהה בשבילו, אני 1.74 מטר, ולדעתי זה יהיה יפה כשהוא יהיה עד סוף הרגל, אבל מי שאוהבת גם יכולה לשים. ואחרונה חביבה, השמלה המהממת הזאת שעולה 89 שקלים במקום 399. כאילו אני לא אשקר ש-399 זה קצת יקר בשביל שמלה כזו, אבל 89 זה ממש זול בשביל שמלה כזו, והיא מנצנצת בדיוק כמו שאנחנו אוהבות, ולא יודעת, הכל מדויק בה. טוב, אז האמת שעצרתי במנגו בדרך הביתה והייתי בלי המצלמה, כי ככה חזרתי מהלימודים ועל הדרך היה לי קצת זמן וקפצתי למנגו ועשיתי קצת סטוריז לאינסטגרם של מדידות. זה סניף שהוא לא ליד הבית, כאילו הוא רבע שעה מהבית אבל הוא לא בתוך חדרה, ואמרתי אני אקפוץ לראות כאילו מה יש בעוד סניפים, כי הרבה פעמים יש דברים שונים, אז אם אני אגע בגם משהו יותר סניפים יש יותר סיכוי שאתם תוכלו גם לקנות. רציתי להראות לכם, כאילו אני משלבת פה ככה כמה דברים שקניתי לבית שרציתי להראות לכם. יש בפוקסום עכשיו 40% הנחה. אז קניתי קרית כזו בצבע ירוק כמו שניתן לראות, וזה להורים שלי, אמא שלי הייתה צריכה, וזה עולה 80 שקלים ויש על זה 40% הנחה. האמת שלי על ההנחה הזו היה עוד 30%, רגע, עוד 30% הנחה, אז זה באמת יצא במחיר ממש ממש שווה. קניתי כזה מעמד בצבע זהב בצורת עלה, הוא מה זה מקסים בעיניי, אני מתה על זהב לאחרונה. המחיר שלו זה 50 שקלים וגם הוא ב-40% הנחה, אז אפשר לשים פה תכשיטים וכל מיני דברים כאלה, בעיניי זה ממש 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 יפה. וקניתי לבית של ההורים גם, כאילו לאמא שלי, שתי מעמדים כאלה לשים בפנים נר, אפשר לשים את זה על השולחן וזה כמו פסיפס כזה, זה מנצנץ וזה ממש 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 יפה. כל אחד עלה 40 ועל זה ה-40% הנחה. אז ככה אמרתי, אני גם אשתף אתכם בכמה דברים שקניתי, למרות שזה לא בגדים, אבל זה גם ככה קניות וסיילים, אז גם דברים לבית זה נחמד. אז באמת, בגלל שלא לקחתי את המצלמה למנגו, אבל אני עדיין רוצה שתראו מה שקניתי, אז אני מעלה לכם את זה לפה בצילום מהטלפון. אני מקווה שזה לא יהיה ממש מבאס, אבל אני מבטיחה פעם הבאה לקחת את המצלמה איתי, אני פשוט באמת באמת לא תכננתי ללכת לשם. אז אני אראה לכם פה כמה סרטונים מהטלפון, וכמובן אני אגיד לכם מחירים והכל. טוב, אז החולצה המהממת הזאת מבד סטן עולה 99 במקום 219, והחצאית שהיא מבד טיפה עבה עולה גם כן 99 במקום 269, שזה מחיר ממש שווה. טוב, זו מציאה ממש ממש שווה, השמלה הכלילה הזאת עולה 69 במקום 269, וכמובן איך אפשר בלי שמלה מנצנצת שהגזרה שלה מושלמת והיא עולה 119 במקום 299. השריג המושלם הזה זה כמו השריג הלבן שאתן אהבתן וכולכן שאלתם אותי מאיפה הוא, אז מצאתי אותו גם בצבע ורוד עתיק מנצנץ ב-199 במקום 299, השריג הלבן אגב עולה עכשיו 149, ומכנס אלגנט מהמם ב-99 במקום 299, וזה שילוב מושלם ביחד. ובלייזר בצבע בז' ב-149 שקלים בלבד במקום 399, ולמי שעדיין אין, חייבת לקנות אחד. אז זהו, זה כל מה שבאמת ככה ראיתי ואהבתי. יש דברים ממש ממש שווים, אני רואה שבאמת מהפעם הקודמת המחירים ירדו עוד קצת ועדיין יש מידות, אז זה ממש נחמד. אני חושבת שאני אסיים פה את הסרטון של המדידות והסיילים, אני שמחה שאתן נהנות ככה מהסרטונים האלה. כמו שאתן רואות, כן, אני מנסה להפריד אותם קצת מבלוג רגיל, אז כן אני אשלב טיפה כמו קניות לבית שעשיתי, אבל זה
זה הרוב התמקד בקניות, בדברים שיש עכשיו בחנויות, בין אם זה לבית, בין אם זה בגדים. תגיבו לי למטה איזה חנויות עוד הייתם רוצות לראות, אפילו לא חייב בגדים, גם אם זה נגיד דברים לבית וכאלה, נעליים, בגדים, באמת כל מה שעולה לכם לראש. אם יש חברות ספציפיות שבא לכן שאני אלך, זרה, לא יודעת מה, קסטרו, רנואר. אני ראיתי בסרטון הזה, אבל אני גם אחזור לחנויות שכבר ראיתי, לראות אם השתנה משהו מבחינת מחירים, אם יש עוד דברים שאולי פספסתי והפעם אני כן רואה ורוצה למדוד. אז זהו, אני אסיים פה את הסרטון, אני מאחלת לכם המשך יום מדהים. אז לא לשכוח להירשם לערוץ פה למטה, ממש פה, ללחוץ, להירשם, ללחוץ על הפעמון, לא לשכוח, כדי שתקבלו עדכונים כל פעם שעולה סרטון חדש. זהו, תשאירו לייק לסרטון ותגובה, ואני אוהבת אתכן, אנחנו ניפגש בסרטון הבא, ביי ביי.